לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל הדברים המעניינים שקרו היום ושקורים עכשיו בארצות הברית בגבעת הקפיטול, אבל לפני הכל זה. אנחנו כאן בערוץ 20 עוקבים אחרי חקירת מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, ואחרי ההפגנות של חבריו שמכונים נערי הגבעות, והנה היום גילינו דרך הרב מיכי יוספי, שאחרי שהוריו של אהוביה נתנו לו את שמו, הם שמעו שישנו בעין חרוד איש יקר, אוהב עמו וארצו, מאנשי תנועת העבודה ההיסטורית ושמו אהוביה. במהלך השנים ההורים של אהוביה הפגישו את בנם הקטן עם אהוביה טבנקין, שהושיב אותו על ברכיו. אהוביה טבנקין, מראשי חוג עין ורד ופורום נהלל, היה איש ארץ ישראל השלמה, איש אוהב ואהוב. הוא נפטר לפני 10 שנים כשהוא בן 82, ועל מצבתו, שימו לב, כתוב נער הגבעות. יהי זכרם של שני האהובים, אוהבי העם והארץ, ברוך. אנחנו עכשיו לשאר חדשות היום. קודם כל בארצות הברית, בגבעת הקפיטול, אלימות קשה, מהומות שם מחוץ לבניין ואף בפנים. ככל הנראה דיווחים על אישה שנורתה ומצבה קשה. זה היה במהלך כינוס הקונגרס שנועד לאשר את הצבעת האלקטורים. אזרחים תומכי טראמפ פרצו את מעגלי האבטחה, הישיבה פוזרה והשירות החשאי פינה מהאולם את סגן הנשיא. עוצר הוטל על גבעת הקפיטול. קודם לכן הודיע פנס שלא התנגד לאישור ניצחונו של ביידן. טראמפ בינתיים אמר לתומכיו, לא נוותר, ניצחנו, ועל זה אולי נאמר לו, אל יתהלל מפתח חליפת הנשיא כמי שחוגר אותה. בית המשפט המחוזי בירושלים דחה הערב את תשובת הפרקליטות שכללה אישור בדיעבד של היועץ המשפטי לממשלה לפתיחת החקירה, ולא אישור בכתב כנדרש על פי סדר הדין. בתשובתם לעתירה שהגישו סנגוריו של ראש הממשלה, הביאו השופטים ביקורת כלפי מנדלבליט. בנוסף, נדחתה הבקשה של פרקליטי נתניהו להערכה למתן התשובה לכתב האישום המתוקן. לא יהיה כלום כי אין ניירת, אנחנו נחיה ונראה. נדבר גם על הסגר. ישראל סוף סוף מתכוננת לסגר, אבל הפעם בואו נקווה סגר באמת. המשטרה צפויה להציב מחסומים ו-5,000 שוטרים יוצבו בהם ואף ייתנו כנסות. מקומות העבודה, פרט לאלו המוגדרים חיוניים, ייסגרו. תיסגר מערכת החינוך, מלבד החינוך המיוחד ומסגרות של נוער בסיכון, וגם פעילות התחבורה הציבורית תפעל בהיקף של 50%. יש גם בשורות טובות, משלוח ראשון של חיסוני חברת מודרנה צפוי לנחות בישראל מחר, בכמות של כמה עשרות אלפי חיסונים. עד כה התחסנו בישראל 1.5 מיליון בני אדם. כן, יש תחרות בין מבצע החיסונים לבין התעקשותה של הקורונה לאחז פה, היא קורית לנגד עינינו. בואו נקווה שידו של החיסון תהיה על העליונה. לסיום החלק הזה של סיכום היום, בואו תראו את הילדה בעלת התודעה הפוליטית הנחרצת ביותר שפגשתם. אבא שלה, עמיקה, מנסה לשחד אותה בהוגיה כדי שתחליף את דעתה הפוליטית, אבל כנרת בת 3.5 יודעת לגמרי מה היא רוצה. כנרת, למי את מצביעה? ביבי. אוי ביבי, רק ביבי. למי? ביבי. למה? ככה. למה? ככה. ומה עם בנט? לא בנט, רק ביבי. רק ביבי, רק ביבי. אבל אני... ניתן. כנרת, עכשיו חולדאי אמר שהוא גם רץ. את מצביעה לחולדאי? למי את מצביעה? בסדר. רק ביבי. טוב, אנחנו סיימנו עם החלק הזה, ונאמר עכשיו, נחזור למה שקורה בוושינגטון. טל היינריך מצטרפת אלינו משם, שלום. ערב טוב, שרה. ערב טוב, אז תומכי... אני מצטרפת מניו יורק, אבל עוקבת אחר התמונות בטלוויזיה היטב, אחרי מה שקורה בוושינגטון. יש חלקים של הקהל האדיר שעושה רושם כבר מתפזרים, אבל עדיין בהחלט התמונות טרגיות לחלוטין. זה פשוט לא יאומן מה שקורה בוושינגטון הבירה היום. בואי תספרי מה אנחנו יודעים. תומכי טראמפ פרצו לקונגרס, הישיבה שהייתה אמורה לאשר את ניצחון ביידן הופסקה באמצע, ומה קורה שם עכשיו?
הישיבה הופסקה, אנחנו מבינים שה-FBI כבר בעצם עושה את שלו בקפיטול, גם ה-National Guard, המשמר הלאומי הוזעק, ההבטחה קשלה, קשלה, קשלה. במשך הרבה מאוד ימים ידעו שההפגנה הזאת תהיה גדולה, שההפגנה הזאת תתקיים ושצריך כנראה לחסום היטב את הגישה לקפיטול ובמיוחד להגן על חברי הקונגרס שאמורים לעשות את המשימה שלהם ולאשר את הצבעת האלקטורים. כולם ידעו שבעצם זה מה שהולך לקרות, אבל בכל זאת המוני המפגינים הצליחו לפרוץ בעצם את קווי ההבטחה ולהשיג גישה לאזורים שלא אמורים להיות בכלל בעצם פתוחים עם גישה לציבור. מה שכן אנחנו רואים, שרה, מי שעוקב ברשתות החברתיות, ממש כל חברי הקונגרס הרפובליקנים שלי לפחות יצאה לראות, גם בני המשפחה של הנשיא טראמפ, הבנים שלו, ביתו איוונקה, כולם חד משמעית מגנים את האלימות שמתרחשת כרגע בגבעת הקפיטול. כולם קוראים למפגינים האלה לסגת, למחאה שקטה ולא מחאה אלימה. כרגע צריכה גם לא להיות מחאה בכלל לאור הדברים שקורים שם. כן. ואין תמיכה, כלומר, מתוך הבניין, נגיד לזה ככה, למה שהולך מחוץ לו. עד כמה זה... האם היה אי פעם בהיסטוריה של ארצות הברית תמונות כאלה? לא שידוע לי, לא שמדברים על זה פה בתקשורת האמריקאית, אבל אני יכולה להגיד לך שיש כמה אנשים, אנשי חדשות אמריקאים, שאומרים בעצם היו מזימות בעבר להשתלט על בניין הקפיטול. מי צריך מזימות כשזה קורה, את יודעת, במועדן. כן, אני רוצה, יש כרגע ממש הצהרה של ביידן, בואי תשמעי יחד איתנו ומיד נתחלנו. You've heard me say before in different contexts, the words of a president matter, no matter how good or bad that president is. At their best, the words of a president can inspire. At their worst, they can incite. טל, את רוצה לתרגם? כן, בעצם ביידן מדבר על הסתה של טראמפ, מה שהוא קורא, שהמילים של הנשיא חשובות ושיש להן בעצם השפעה, והוא מגנה את מה שהוא קורא המואב, הספסוף שמתאסף כרגע מחוץ לגבעת הקפיטול. אתם רוצים להמשיך עם השיעור של ביידן? לא, אנחנו נסתפק בזה. אנחנו שמענו כבר התבטאות של טראמפ שמבקש לחדול מאלימות ושזו לא הייתה הכוונה. עד כמה בעינייך הוא כן מעורב בעובדה שיש אלימות? תראי, מן הסתם הוא עוקב אחר האירועים, והוא גם בעצם שלח את הנשר, אגב, הוא שלח את המשמר הלאומי, כמובן עם האישור של וושינגטון די-סי עצמה, אבל לפי מה שאני מבינה, הוא בהחלט מעורב. שוב, זה דיון שמוכר גם לנו, עד כמה הסתה זה עניין אקטיבי של בן אדם שבוחר להיות מוצץ, ועד כמה זה... ועד כמה זה בעצם דבר פסיבי שאני מקשיב למישהו וזה גורם מניע אותי לפעולה. השורה התחתונה היא שמחאה שרה היא לא לגיטימית, מאבדת את הלגיטימציה שלה ברגע שהיא נהיית אלימה. והרפובליקנים היום באופן חד משמעי מגנים, מגנים, מגנים את מה שהם רואים על גבעת הקפיטול. וכנראה גם מי שחשב שנעשו עוולות ומחטפים בבחירות, כבר איבד את הנקודות שלו לשכנע עם התמונות האלה. רק מבחינת פרטים, אנחנו שמענו על ירי ועל אולי אישה שפצועה קשה? יכול להיות, בדיוק. תראי, אני חייבת לומר שאני ראיתי את הדיווחים האלה יותר מוקדם מהתקשורת בארץ, מאשר התקשורת הלאומית, נקרא לזה ככה, לא המקומית בארצות הברית, שקצת לוקחת יותר את הזמן עד שמפרסמים פרטים רגישים שכאלה. אני חושבת ש... עדיין לא ידוע בדיוק מה קרה שם, ולכן הם מאוד מאוד זהירים עם הדיווחים כרגע, אז זה לא אינפורמציה שיותר מדי קורה בשלב הזה. אני יכולה להגיד לך שבערוצים המרכזיים, פוקס ו-CNN אמרו שהיו יריות, לא בדיוק אמרו מה המצב של אותה אישה, או מאיפה הן הגיעו, זה לא ממש ברור. כן. ודבר אחרון, עד כמה את רואה שזה ישפיע עכשיו בימים הקרובים? בעצם הייתה אמורה כאמור להיות ישיבה לאישור ניצחון ביידן. מה את חושבת שצפוי עכשיו לקרות? תראי, הישיבה הזאת מן הסתם היא התמשך, זה ההליך הדמוקרטי והוא צריך להתרחש.
העיכובים בעצם שהיו אמורים להיות, כבר ראינו התנגדויות של חלק מחברי הקונגרס שהתנגדו, שבעצם מעוררים את הדיון, ספציפית כבר התחיל היום, וההתנגדות הראשונה הייתה לאשר את ההצבעה במדינת אריזונה, ואז חברי הקונגרס צריכים להתאסף ולדון בזה במשך שעתיים, אבל התהליך, זה כמובן מעכב את התהליך, אבל זה לא אומר שזה ימנע את התהליך, זה בדיוק העניין, אבל לאותם חברי קונגרס הרי יש כל מיני מטרות אחרות, הם רצו לערער את הלגיטימציה של ממשל ביידן היה נכנס בעיני חצי מהציבור פה, וכמובן זה עניין של מה שהם מכנים, election integrity, הם כבר מסתכלים על הבחירות הבאות, הם כבר מסתכלים על סרטוט המחוזות שיהיה פה אחרי מפקד האוכלוסין בשנה הקרובה, אז חשוב להם להעלות את העניין הזה על הפרק. טל איינריך, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו כמובן נמשיך להתעדכן. תודה. תודה. ושלום להלל ביטון רוזן. שלום, לילה טוב. לילה טוב. אז בואו נדבר קצת על מה שקורה כאן. ברוך השם, רגוע יותר. היום גדעון סער מכנס מסיבת עיתונאים, כסס את הציפורניים, ומה גילית? כן, האמת, הוא כן ניסה לתדרך כתבים כאלה ואחרים, שהיום תהיה איזושהי בשורה משמעותית, פוליטית, אבל גדעון סער חוזר על אותן מסרים, שעדיין הוא לא יישב תחת נתניהו, ועדיין המפלגה שלו מהווה אלטרנטיבה שלטונית, אנחנו נחליף את השלטון, אנחנו ואנחנו, וכמה נתניהו רע, בשורה משמעותית לא הייתה, לכל הפחות כל מי שציפה שהוא יצליח להביא עוד עריק מהליכוד במרכאות, אז זה לא קרה. יתרה מכך, אנחנו גם יכולים להגיד שהמפלגה... אגב, זה אומר שמה שבעצם המאגר של העריקים שלו הסתיים? כי לא. לכאורה, אם הוא יכול להביא עוד עריק, זה הזמן. כן. אז אני חושב שאם בסופו של דבר הוא עשה את המהלך של חבירת אלקין יותר מחודש לפני סגירת הרשימות, כנראה שגדעון סער כן מכין עוד הפתעות בקנה, כמו גם שהוא אמר אפילו בקולו ורמז על כך יותר מפעם אחת. בסופו של יום כנראה שהוא כן מתכנן מהלכים נוספים, אבל יחד עם זאת גם צריך להגיד ככה בזהירות רבה, שגדעון סער די מאבד מעוף, לפחות בשבועיים האחרונים, ואם הוא באמת לא יביא איזושהי בשורה משמעותית, או לכל הפחות איזשהו חיבור משמעותי, בין אם זה עם לפיד, בין אם זה עם בנט, אם בסופו של דבר סמוטריץ' לא ילך איתו, אז ככל הנראה, הוא עדיין יהיה בסביבות החצי מכמות המנדטים שמפלגת הליכוד תקבל, והשאלה אם באמת זה יהיה מספיק בכדי להחליף ממשלה וראש ממשלה לכל הפחות. כן, זה גם תלוי באמת כמה אחרים יקבלו. בואו נדבר רגע על דני אטום, שגם הוא מכנס היום מסיבת עיתונאים, הוא מכריז על המפלגה החדשה שהוא מקים. כן, אז דני אטום, כמו שדיווחנו ממש בתוכנית הקודמת בלילה, מנסה לייצר איזושהי מפלגה חדשה, חברתית, קצת עם ניסיונו הביטחוני, והרבה על טייטל של גמלאים. אנחנו עדיין לא יודעים את השם הרשמי, אבל זה הכיוון, ואני דווקא מכל אותן מפלגות קטנות ככה שיוצאות לדרך, דווקא למפלגה הזאת הייתי כן שם יותר תשומת לב, כי בסופו של דבר אוכלוסיית הגיל השלישי כן מחפשת איזשהו בית פוליטי. אני רוצה ממש בקצרה, אני מבינה שבזכות מעקב שלך, משרד החינוך מחליט היום לעקוב אחרי ארגוני שמאל שנכנסים לתוך בתי הספר. כן, אז בסופו של דבר היום אנחנו פרסמנו במהדורה מוקדמת שחוק שוברים שתיקה, שעוד בזמן שנפתלי בנט היה שר החינוך, אמנם חוקק, אבל משרד החינוך לא מיישם אותו. החוק אומר ארגונים שאוכרים במדינת ישראל, כמו שוברים שתיקה, כמו עדאלה, כמו בצלם, האגודה לזכויות האזרח, לא ייכנסו לבתי הספר, ואז ארגון בצלמו מפנה שאילתה למשרד החינוך ואומר, איפה אותה רשימה? לאיזה ארגונים אסור להיכנס? אומרים, הרשימה ריקה. פנינו למשרד החינוך, שר החינוך אמר, תודה רבה לכם על הפנייה, אני מטפל בכך, תהיה רשימה, היא לא תיכנס לבתי הספר, אנחנו עוקבים. יפה, אתה יכול לסמן לעצמך עוד איקס על החגורה. תודה רבה, הלל ביטון רוזן, ולילה טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך הפרשנים שלנו יהיו כאן, נמשיך ונדבר על מה שקורה בארצות הברית, כבר חוזרים. שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נהיה עם כל הדברים המעניינים שקרו היום ושקורים עכשיו
בארצות הברית. שלום לכם, לילה טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נהיה עם כל הדברים המעניינים שקרו היום ושקורים עכשיו בארצות הברית בגבעת הקפיטול. אבל לפני הכל זה. אנחנו כאן בערוץ 20 עוקבים אחרי חקירת מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, ואחרי ההפגנות של חבריו שמכונים נערי הגבעות. והנה היום גילינו דרך הרב מיכי יוספי שאחרי שהוריו של אהוביה נתנו לו את שמו, הם שמעו שישנו בעין שבנו ואנחנו ממשיכים לעסוק במהומות בוושינגטון אחרי שתומכי טראמפ פרצו לקונגרס. מצטרפים אלינו עכשיו שניים, ליאור רוטברט, מנכ"ל ספוט תקשורת, שלום לך. ערב טוב. ושלום לרוני רימון, יועץ אסטרטגי במשרד רימון כהן. ערב טוב. ערב טוב. התמונות באמת, האמת, די מפתיעות. כלומר, אנחנו יודעים שיש גרעין קשה סביב טראמפ שמסרב לקבל את תוצאות הבחירות ומדבר על רמאות ועל בעצם ניסיונות מכוונים לשבש את תוצאות הבחירות, אבל עד כדי פריצה אלימה ואפילו אולי ירי אנחנו שומעים, זה די מדהים. רוני. אני חושב שזה פשוט לא יעלה על הדעת, מה שנקרא. זאת אומרת, זה פשוט, אם מישהו היה מספר את זה, שזה מה שיהיה, אנחנו לא היינו מאמינים, למרות שהיום מאמינים על הכל. זה פשוט מדהים, זאת אנרכיה במראה. אני כבר מחכה לראות את הרגע שבו המשטרה, הצבא, גופי אכיפת החוק, יעיפו את האנשים האלה משם, ואפשר יהיה לעשות את ההצבעה בקונגרס, ולגמור את הדבר המזעזע הזה. זה פשוט, לפי דעתי, מחדל דרמטי. וגם מחדל ביטחוני, כמובן, מהמדרגה הראשונה. וגם דמוקרטי, זו פגיעה חריפה ביותר, אלה מילים יותר קשות כרגע, פשוט פגיעה דרמטית בדמוקרטיה, במדינה שנחשבת לדמוקרטית ביותר בעולם. כן. פשוט שערוריה. אנחנו יודעים שכאשר יש הפגנות, לפעמים זה יוצא משליטה, האדם שאולי מעוניין לארגן את ההפגנות, לא יכול לשלוט במה שקורה בסופו של דבר, או לאן שזה מידרדר. ליאור, עד כמה בעיניך לטראמפ יש חלק בתמונות שאנחנו רואים עכשיו? בניגוד לחברי הטוב רוני, אני לא מופתע ממה שמתרחש, מכיוון שטראמפ במשך ימים קורא למפגינים להגיע. הוא קורא אבל יש הבדל בין להפגין מחוץ לקפיטול, להיכנס ולפרוץ ולהתפרע ואולי חלילה לראות. 100%, אבל יש את העניין של לחמם את קהל האוהדים שלך, וכשאתה יום אחרי יום מצייץ וקורא להם, באירועים גם כן שהיו, באירועים פומביים, שאנשים נמצאים שם, והוא קורא להם, תבואו למחות כנגד הזיופים, הוא עושה את זה פעם אחר פעם, והיה ברור לחלוטין שגרעין קשה, קיצוני, מתגודד ביחד, אנחנו צפויים לראות בעיות. אני לא חשבתי שעד כדי כך קיצוני, אבל זה לחלוטין מחדל ביטחוני משטרתי. אני לא מופתע מזה שהם אלימים, מזה שהם פוגעים ביסודות הדמוקרטיה שלהם, זה דבר שבעיניי היה צפוי. כשהמנהיג שלך או טוען שנעשים דברים שהם בניגוד למה שצריך להיות, והוא קורא לך לבוא ולמחות, אתה צופה שיקרו דברים שהם לא הגיוניים. מצד שני, בתוך כללי המשחק הדמוקרטי מותר גם להפגין. אם אתה חושב שנעשו כלפיך עוולות, מותר לך לצאת ולהפגין. אני לא חושבת שטראמפ קרא לאלימות. יכול להיות שהקהל שהגיע לשם הוא אלים. לא, רוני, מה אתה חושב? מסכים. שבאמת במסגרת כללי המשחק מותר ואפילו לפעמים צריך להפגין, וזה בסדר גמור. אבל אני חושב שלפעמים אנשים לוקחים את רוח המפקד אולי כמה צעדים רחוק מדי, וזה מה שקרה פה. אגב, אני לא בטוח שהוא כל כך מצטער על מה שקורה פה, הנשיא טראמפ, למרות שהוא יצא עם איזושהי קריאה לאנשים להירגע, אבל בפירוש אני חושב שליאור צודק,
שיום אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, אתה מצייץ ואתה מדבר על תבואו להפגין, ואנחנו יודעים מי זה הקהל הבסיסי, האוהד הכי צמוד של, של טראמפ, כן. הכי שרוף של, של טראמפ, אתה יכול, זה, זה לא אמור באמת להדהים, מה שמדהים אותי זה חוסר היכולת של משטרת ארצות הברית לעשות סדר עם אירוע כזה. כן. טוב, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב, מקווים שירגעו שם הרוחות במהרה, רק נגיד שטראמפ קרא שלא להתנהג באלימות וביקש מהמפגינים לצאת מגבעת הקפיטול, אבל כמובן אנחנו נעקוב. בוא נחזור למה שקורה אצלנו בארץ, ואנחנו כמובן עמוק בתוך מערכת הבחירות, כשאחת השחקניות שבאמת הכי משפיעה זאת הקורונה. בוא נראה דברים שאומר היום ראש הממשלה נתניהו, ואחר כך דברים שאומר גדעון סער. לפני ימים אחדים שוחחתי עם מנכ״ל מודרנה סטפן בנצל, ומחר מתוכנן להגיע לישראל המשלוח הראשון של חיסוני מודרנה. אנחנו ניתן את החיסונים הללו לאנשים שאינם יכולים להגיע לקופת החולים, שהם מבודדים בבתיהם ומכל סיבה אחרת אינם יכולים להגיע לאתרי הזרקה. זה המשלוח הראשון של מודרנה, יהיו עוד, ובכלל אני עובד כדי להביא מיליוני חיסונים נוספים לאזרחי ישראל כדי שנצא אחת ולתמיד ממגפת הקורונה. כן, אז זה נתניהו שבאמת מתאמץ בכל כוחו, גם עם החיסונים וגם עכשיו עם הסגר. אגב, צריך להגיד שזה אחרי שהוא נלחם בכל מיני חכמים איתם עצמם בכנסת שחשבו שסגר זה דבר לא טוב, ואנחנו נמצאים עכשיו במצב בעייתי. והנה, אתמול אני אגיד לכם ששמענו את בנט פה שאומר שנתניהו נכשל בטיפול בקורונה, הנה גדעון סער, גם כן ממסיבת העיתונים שהוא קיים היום בלילה. נתניהו נוהג לטפוח לעצמו על השכם, על הבאת החיסונים. אך החיסונים אותם מממנים אזרחי ישראל, מחולקים בברדק ובקומבינות, ולא לפי אמות המידה שנקבעו. אוקיי, החיסונים מחולקים בברדק, ולכן צריך לבחור בגדעון סער. ליאור, מה אתה חושב על זה? קודם כל, לנתניהו ברור שיש בעיה עם תזמון הבחירות. החיסונים נותנים תקווה מאוד מאוד גדולה, מרגיעים את, את דעת הקהל. גם אתמול אישרו בממשלה, אתמול או שלשום, אישרו בממשלה כסף לתקציבים שיעברו לעצמאים ולבעלי עסקים. כן. אז זה קצת יכול להרגיע את השטח. מצד שני, ברור לכולם שיש בלגן. עד דיברת על חכמים מטעם עצמם בכנסת, אז לעומת ההישג של ראש הממשלה ושר הבריאות בהבאת החיסונים, וזה שנותנים אותם, אנחנו יודעים שהייתה אתמול חתונה חרדית של מאות אנשים בבית הרילית והשוטרים הגיעו אליהם. אנחנו רואים לאורך כל הדרך כישלון אדיר של האכיפה. כן, גם ראינו חתונה שנשפך שם דם כדי להפסיק אותה. אני לא חושבת שהדוגמאות האלה הן דוגמאות שמדברות על הכלל. אני, 100%. אנחנו מדברים, כשמדברים על חכמים מטעם עצמם בכנסת, אני רוצה להגיד שיש בתקופת קורונה עושים הנחות כי לא רוצים לריב עם המגזר החרדי או מהמגזר הערבי או עם ההורים לילדים בבתי הספר ומאפשרים לימודים. הקורונה היא בהחלט שיקול בתקופת בחירות. לצערי הרב, הרבה פעמים השיקולים גרמו להקלות רבות מדי ולא למשל לסגרים דיפרנציאליים שבעיניי היו מאוד מסייעים למאבק בתחלואה. כן, ועד כמה הדבר הזה ישפיע על מערכת הבחירות מבחינתך? אין לי ספק שזה ישפיע, אין לי ספק שתהיה הצבעת כעס. אנחנו ראינו עכשיו את טראמפ, טראמפ הפסיד את הבחירות בגלל הקורונה. אני לא אומר שביבי יפסיד, אבל אני בטוח שגם ימניים כועסים על איך שהוא ניהל את עניין הקורונה. אבל להפך, לפי דעתי, אם אנחנו נמצאים במקום הראשון בעולם מבחינת החיסונים, ואנשים יקבלו פיצויים, אז בסך הכל נראה שמדינת ישראל מתמודדת בין הטובות בעולם עם הקורונה, לא? רוני. אני חושב שככה, שקודם כל מערכת הבחירות הזאת, בלי שום קשר לקורונה, היא בעד ביבי או נגד ביבי. Okay. הקורונה משמשת כפלטפורמה למי שבעד ומי שנגד. Mm-hmm. הרי ההתנהלות של הממשלה היא לא רק גרועה והיא לא רק מצוינת. Okay. יש הרבה מאוד דברים גרועים, וכמובן שהאופוזיציה לנתניהו
כמו בנט למשל, בנט עשה על זה קריירה מאוד יפה על, על הדבר הזה, גדעון סער עכשיו מנסה לרכוב על הכישלונות של הממשלה בתחום הקורונה, לעומת זאת נתניהו שיודע שהנושא של הקורונה יהיה נושא מספר אחת במערכת הבחירות הזאת, מתגאה כמובן במיליוני החיסונים. אז אתה אומר, אנחנו חוזרים לשאלת כן ביבי, לא ביבי, מי שבעד ביבי חושב שהמצב פה נפלא מבחינת קורונה, ומי שנגדו חושב לא צריך להגזים. המון כשלים, פחות או יותר, אני מסדרת את זה. בוא נגיד ככה, אני לא חושב שיש מישהו פה, אלא אם כן, לא יודע, הוא התעורר מאיזשהו חלום, אחרי הרבה זמן, שחושב שהמצב פה הוא נפלא, אבל יש כאלה שחושבים, בעיקר בזכות החיסונים, והיותנו במקום הראשון בעולם, מבחינת כמות המחוסנים וכדומה, שהטיפול של נתניהו מצוין, ובזכות הקשרים שלו וכו'. אחרים רואים את המצב הכלכלי וכדומה, והם חושבים שהממשלה לא טיפלה נכון בקורונה. כן. טוב, בואו נדבר רגע על משפט נתניהו והבחירות. אנחנו יודעים שבית המשפט המחוזי דוחה היום את עמדת היועץ המשפטי לממשלה, ואומר שהיה צריך להעביר אישור בכתב על פתיחת החקירה בתיקי נתניהו. כל פעם יש עוד איזשהו עניין. עד כמה חקירות נתניהו יהיו נושא בבחירות האלה, ליאור? אני חושב ש... החקירות משרתות את נתניהו בשלב הזה. אנשים שכועסים על מצבם הכלכלי, שיש להם בעיות פיננסיות בגלל הסיטואציה, שחלקה נכפתה עלינו וחלקה לא נועלה נכון, התכנסו אל תוך השבט שלהם אם יתקפו את נתניהו. ככל שהתקשורת ומערכת המשפט יצרו על נתניהו, כך הוא התחזק בקרב האנשים שלו, וזה מה שחשוב לו. האימות של נתניהו עם מערכת המשפט משרת אותו, נכון לו, טוב לו מבחינת קהל הבוחרים שלו, ואני חושב שלכאורה זה מזיק לו, אבל זה מזיק לו רק בקרב אנשים שאין סיכוי בעולם שהיו מצביעים לו, כן. ולכן... טוב לו האימות הזה. אני הייתי מלבא אותו במקומו כמובן. אוקיי, בוא נדבר על עוד פיצולים שקורים בימין והמלחמות בתוך הימין. אני רוצה שתשמעו דברים שאומר היום השר אוחנה על הילד שקד, קודמתו בתפקיד שר המשפטים. לגבי ההתיישבות... לא, הטענה שלה, והיא טענה שיש בה משהו, שהיא הצליחה למנות שופטים שמרנים. בזמן של 4 שנים של ממשלה רגילה ממנים הרבה שופטים, בממשלת מעבר אין ועדה למינוי שופטים, אבל א', אני חושב שאם הייתי אחרי 4 שנים של כהונה כשר משפטים, וכל מה שיכולתי להתגאות בו זה שמיניתי שופטים, אני הייתי מרגיש שנכשלתי בתפקידי. כן, אז, ואנחנו, כמובן, כל איש ימין ינסה להראות כמה הוא עשה ואחר לא עשה, אבל השאלה אם באמת ימינה הולכת להיות... הרי מבחינת המנדט שלה כל השנים זה להיות מימין לנתניהו, עכשיו נראה שהיא חתכה שמאלה. רוני. קודם כל, אני חושב שימינה תהיה ממליכת המלכים של הבחירות האלה, כי לפי כל הנתונים, לא רק של הסקרים האחרונים, אלא גם של מערכות בחירות קודמות וכדומה, הליכוד ביחד עם ימינה זה 40 מנדטים, זאת אומרת שאם ימינה, גם ככה, גם עם החרדים, יהיה קשה להרכיב ממשלה, בלי ימינה, ולא משנה כמה מנדטים יקבלו, אפשר שגדעון סער, ותלוי כמה מנדטים יהיה לו, ובנט ויאיר לפיד, יוכלו להקים ממשלה נגדית לנתניהו, ובעצם למשול במדינה. זאת אומרת, לימינה, בלי ימינה זה יהיה מאוד מאוד קשה, לימינה פה יהיה, תפקיד קריטי במערכת הבחירות הזאת. השאלה היא כמובן, האם ימינה תבטיח לבוחריה שהם ילכו לממשלת ימין, כי האופציה השנייה זה ללכת לממשלה שהיא בעצם ממשלת שמאל מרכז. תראה, אני חושב בקטע הזה, שוב אני חוזר לדבר הבסיסי, שבסיכומו של דבר מערכת הבחירות הזאת, השאלה המרכזית זה אם אתה בעד או נגד נתניהו. אני לא חושב שיהיו כל מיני ארגומנטים כאלה או אחרים שישנו את דעתם של האנשים. נכון שבכל מערכות הבחירות האחרונות, בסוף בסוף, ימינה הודיעה שהיא תומכת בנתניהו. אני חושב שהפעם
זה עשוי או עלול, לפי נקודת ההשקפה, לא להיות, לא סתם בנט הכריז עצמו כמועמד לראשות ממשלה, כדי להימנע מהצורך לענות על השאלה הזאת. אני, טוב, לא בטוחה שזאת הסיבה, יכול להיות שהוא פשוט באמת רוצה להיות ראש ממשלה, אני לא יודעת אם הוא יצליח, אבל נדמה לי שהוא מאוד רוצה להיות ראש ממשלה. בוא נגיד ככה, אני חושב שבנט קונה, אם אני במקום בנט אני קונה, אני עושה סטופ, עצור כדור הארץ, קונה עכשיו את מספר המנדטים שיש לי, כי לפי דעתי יותר מזה לא יהיה לו, להערכתי גם, להערכתי יהיו לו פחות, וגם אם המספר הנוכחי, ובוודאי פחות מזה, אתה לא נהיה ראש ממשלה. אוקיי, חברים, רוני רימון, ליאור רוטבר, תודה רבה שהייתם איתי הלילה, ושיהיה לכם לילה מצוין ושקט. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך, לקראת הסגר, איך להתמודד עם בני משפחה קשישים, או אם אתם בעצמכם קשישים ונמצאים בסגר, איך עושים את זה כדי שזה יעבור הכי בריא והכי חיוני שאפשר, כבר חוזרים. חזרנו ועכשיו נאמר שלום לפרופסור אפרים יאול, מנהל המחלקה הגריאטרית לסיעוד מורכב במרכז הרפואי הרצוג. לילה טוב לך. ערב, שרה. כן, אז אנחנו לקראת סגר שלישי, ובאמת לקשישים זה קשה הרבה יותר, גם לא כולם מתחסנו. את נעלמת לי. אתה שומע אותי? עכשיו כן. יופי, אז אני אומרת, לקראת הסגר שקרב ובא, לקשישים זה עוד יותר מורכב מלכל אחד אחר. שוב תקופה שנסגרים בבית לשבועיים לפחות, ותחושה ככה שלפעמים מרגישים בצד. ואני רוצה לשאול אותך אם יש לך כמה טיפים לבני הגיל השלישי, כדי להמשיך ולהרגיש חיוניים ובריאים. טוב, אז הטיפ הכי טוב זה חיות וחיוניות. איך עושים את זה? איך עושים את זה? שאלה טובה. אני חושב שהחיים מזמנים לנו שינויים, אני חושב שהקורונה מזמנת לנו שינויים, שהם לא פשוטים, אבל אנחנו צריכים לקחת את האתגר הזה וליזום, ולהיות פעילים בו, פרואקטיביים בעניין הזה. אז כמי שמלווה קשישים, אתה מלווה במחלקה הגריאטרית לסיעוד מורכב, אבל בכלל אתה מתעסק בתחום הגיל השלישי. מה אתה רואה? מה מסייע לאדם להרגיש חיוני? איזה דבר יגרום לו ככה להרים את הראש? טוב, יש הרבה דברים כמובן שמספקים לנו חיות וחיוניות. אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב זה בעצם זה המשמעות של החיים. אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך להרגיש שזה מטרות, הוא צריך להיות לו איזה טעם לקום בבוקר, שיהיו לו עוגנים כל יום, של עוגנים של פעילות, פעילות שהיא גם שכלית, גם גופנית. אני חושב שהרעיון בעיקר, בכלל בגיל הזקנה, בגיל המבוגר, של לשמור על המשאבים שלנו, ולא רק לשמור עליהם, אלא לפתח את המשאבים התפקודיים שלנו, הן הגופניים והן השכליים. כלומר, כשאתה מדבר על עוגנים במהלך היום, אז אולי גם כמו שעושים, מה שעושה כל אחד לעצמו ולילדיו, זה טוב ונכון גם בגיל השלישי, לעשות סדר יום, שבו היום מחולק לחלקים שונים, ואני יודע שבשעה הזו אני מפתח את עולמי הרוחני, בשעה הזו את עולמי השכלי ואת עולמי הגופני. לא, שאני קודם לקום בבוקר. כן. הבוקר הוא מאוד חשוב, אני חושב, הן מבחינת עם היכולת האופטימית, להיות אופטימי, להיות עם נתינה. אתם רואים אותי? עם נתינה בבוקר, שיהיה לך איזה סדר יום מאוד ברור. אני חושב שלמשל, האדם הדתי, למשל, יש לו סדר יום מאוד ברור. התפילת בוקר שהוא חייב לקום וחייב ללכת. כן. לאחר מכן איזה הדף היומי שהוא לדעתי איזה כלי שהוא תרופה טובה. הן שכלי והן חברתי.
כן. בהחלט, אני חושב שהיא לא, הרב שפירה לא היה ממציא את זה, היה, אני חושב שהיה צריך לעשות את זה היום כן. ככלי ואפשר גם למשל, וחברתי. כן, אפשר גם למשל, אדם שהוא רכש ידע, אתה מתקשר לנכדים לעשות איתם שיעורי בית, אתה מרגיש משמעותי, ורק צריך לזכור שזו תקופה והיא תעבור הסגר הזה. פרופסור אפרים יעול מהמרכז הרפואי הרצוג, תודה רבה שהיית איתנו ושיהיה לילה טוב ורק בריאות. תודה. ולקראת סיום, אנחנו עם פסוקו של יום. נאמר שלום לדוקטור זבי קיציס, עורך האתר זושה, מגלים את הסיפור החסידי. לילה טוב. לילה טוב, שלום שלום. שלום, אז איזה פסוק או סיפור תביא לנו לפני השינה? הפסוק יהיה, המשפט יהיה, כותרת, ומה עם הפופיק? ומה עם הפופיק? כך קוראים לכותרת שלנו. אוקיי. מה עם הפופיק, או איפה הפופיק? זה חלק מסיפור, אז אני כבר אספר את הסיפור כולו. חסיד חב"ד, פעם אחת ביקר חסיד חב"ד אצל רבי מנחם מנדל מקוצק, הרבי מקוצק כידוע, שאל אותו הרבי, מהן הכוונות שאתה מכוון כשאתה קורא קריאת שמע ומתפלל תפילת 18, תפילת עמידה? ענה לו חסיד מה שענה, הוא מכוון כל מיני כוונות גבוהות. צעק עליו רבי מנחם מנדל בקול גדול, ונבו איזדר פופיק, כלומר, איפה הפופיק, הכוונה? ומה אתה, איפה הפופיק, מה אתה זה עם הפופיק? ומספרים שכך היו חסידי קוצק עונים למתנגדיהם בשעת ויכוח, שהיו אומרים, הרבי שלכם אומר דרשות נשגבות שמגיעות עד השמיים, אבל התורה שהרבי שלנו מקוצק אומר, נכנסת ישר אל הפופיק. אז הנה לנו משפט שלקוח מחסידות קוצק, שידועה בתור חסידות שאוהבת דברים אמיתיים, נוקבים, ויש לה איזה ציניות פה, לרבי מקוצק יש ציניות לגבי משהו שעולה עד השמיים, כוונות נשגבות, אבל מפסיד את הפופיק. פופיק זה כמובן הטבור, אם עוד לא אמרנו. כן, הוא יכול היה גם להגיד הקישקס. בעצם הכוונה זה, עם כל הרצון להיות גבוה גבוה, מה שאנחנו צריכים זה באמת את המעורבות של הבטן ושל הלב, גם את זה נגיד. זאב קיציס, תודה רבה שהרמת אותנו ככה לפני השינה, ושיהיה לילה מצוין. לילה טוב. לילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו. מחר יהיה כאן הלל ביטון בשעה 11, שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.